בינתיים אני נהנית מהסטטוס הזה, מאוד כיף לנו. זה מאוד כיף לחיות ביחד. אפילו אולם האירועים הממוקם על חוף הים בקיסריה לא עשה לבר רפאלי חשק לשנות את הסטטוס שלה מבת זוג לאישה נשואה. בעיניי זה לא השיא, זה לא הרגע שלא אני מחכה. הרגע שלא חיכיתי זה להיות עם מישהו אחד שכיף לי איתו יום יום, לא יום אחד שלמחרת עובר. כן, זה לא בגדול בעיניי. אמנם חתונה מלכותית לא נראית באופק, אבל זה לא אומר שהזוגיות בין בר ועדי לא תופסת תאוצה. רק אתמול היא חגגה לבחור שלה מסיבת הפתעה, והתמונות הצמודות של השניים מדברות בעד עצמן, כאשר גם המעבר למגורים משותפים עשה את שלו. ביום שעברתי, שעברנו, זה מה שקורה שעוברים דירה, זה נהיה אנחנו. את עוברת עכשיו דבר הרבה באנחנו? כן, זה כבר אנחנו על מקומות שאני הולכת אליהם, וזה אנחנו נבוא ואנחנו נגיע, וזה מצחיק, אבל גם ההזמנות הן כבר בזוג. נשמח אם תבואו, מה אתם עושים. בר הגיע לצילומי הקיץ למותג הודי, זה ישר מביקור קצר בלוס אנג'לס, שם היא בילתה במסיבות של גלובוס הזהב. מבחינתי זה מצחיק, המסיבות האלה כבר כאילו עומדת בצד, ויציאו, אני רוצה ללכת לשים את הפיג'אמה ואני רוצה את, ואז אני קופר, בר, מה העניינים? אני באמת רוצה ללכת הביתה. זה נראה מאוד מעניין וזה לא כל כך. בטיימינג מקרי בהחלט, בשהות הקצרה שלה בארצות הברית, הכותרות באתרי הרכילות דיווחו על הרומן החדש של ליאונרדו דיקפריו עם ריהנה. צלמי הפפראצי המקומיים תפסו את בר לתגובה ראשונה על הזוגיות החדשה של האקס. ליאו דיקפריו הוקד אפ עם ריהנה. אתה חושב שזה ליאו טייפ? אני חושב שריהנה מיוחדת. היא צריכה להיות כל אחד. האמת שבדרך כלל שצלמים עוצרים אותי ושואלים את השאלות זה באמת מציק. שואלים אותי על אנשים אחרים, זה פחות אכפת לי. זה בדרך כלל מציק, והפעם זה היה ממש מצחיק. כאילו, ראיתי צלמים והתכוונתי כזה, אני אגיד, יואו, אני כל כך עכשיו... So, how's your boyfriend? When are you getting married? וכל השאלות הרגילות. ואז פתאום שהוא שאל אותי, ליאו, זה היה... רציתי פשוט לפרוץ בצחוק. הוא שאל, מה דעתי על זה? מה דעתך על זה באמת? דעתי על זה שאם יש גבר או אישה בעולם הזה שיגידו לא לריאנה, יש משהו לא בסדר אצלם. בר כמו בר מושכת אליה את הפוקוס גם כשהיא לא במרכז הפריים, וכשהחבר הטוב ציון ברוך התחתן, עלתה השאלה איפה היא נכחה כשהכוס נשברה. למה לא הגעת לשם? לא הוזמנתי. תהיה אותך שלא הוזמנת? לא. ראיתם חברים טובים בעבר? אני התפלטתי שאני לא הוזמנתי מרוב האנשים שהיו באירוע. לא, אני וציון היינו חברים מאוד טובים הרבה מאוד זמן, וכמו הרבה דברים בחיים, יש שלבים ויש תקופות, והתקופה הזו הסתיימה, והכל בסדר, ואין כעס ואין תינה ואין כלום, אבל אני חושבת שלחתונות מזמינים אנשים שאתה דיברת איתם בכמה חודשים האחרונים, וציון ככה זה התפוגג, אז לא. אולי את החברות עם ציון היא לא הצליחה לשמר, אבל את הזוגיות עם עדי היא דואגת לתחזק גם כשהיא לוקחת את העבודה הביתה. אני לוקחת כל הזמן את התחתונים של הגברים, כי אני ישנה איתם וחבר שלי לובש אותם. לא רק החבר נהנה מהעבודה שלה, גם החברות זוכות להנחת החברה של הבעלים, במיוחד שזה עבור הילדות שלהן. אני הולכת לחברות שלי הביתה ואני רואה את הילדות שלהן לובשות בסבלות 4-5 את מה שאני לובשת בקמפיין. זה נורא מצחיק, זה כאילו מיני-מי שלא דומה לי. בעתיד יהיה גם מיני-מי, תוכל לביש אותו גם כן כמוך. זה גם יכול להיות מאוד אמריקאי, אבל אפשר לעשות את זה. אותו זה יפה, אתה... מה את רוצה? מה, בוא נראה, אם אפשר? לי לא אכפת, אבל... חבר שלי ישמח לשמוע שאמרת אותו, אולי ככה זה מגד את עתידות, כן. הוא מעדיף בן? כן. גבר.